זה מה שכולם אומרים. אבל שמעתי שגייסו את כל הצנחנים. הוא חיוני בשבילי. משאירים אותו בעורף בגלל שיעורי האנגלית שלי. אגב, בגלל זה באתי איתי. נראה שנצטרך להפסיק עם השיעורים. למה? הוא מאוד עסוק. יש לו בחינות. גם בשבילי אין לו זמן. זה נכון. חבל. דווקא עכשיו יש לי כמה מילים חשובות ללמוד באנגלית. מיכה, איך אומרים באנגלית לך לעזאזל? Go to hell? למה? יש סיבה. למה אתה לא שואל את תמרה למה היא כל כך מגונדרת? תסתמי כבר. למה? את עושה מה שאמא אומרת. צעד חשוב בקריירה שלך בסיוע אמריקאי. וונדרפול, מפלצת. מה קרה? לא חשוב, תשכח מזה. אני באמת לא יודעת מה בחור כמוך מוצא בה. כשתגדלי אולי תביני. אני מספיק גדולה כדי להבין. תראה, גוף זה לא הכל. בפנים היא סתומה! מה התכוונת בסיוע אמריקאי? יש לנו אורח, תייר מאמריקה, בן מיליונרים, מטורלל על כל הראש. הגיע הבוקר ועד עכשיו הוא ישן. אבא ואמא כבר משוגעים לגמרי ותמרה בדרך. מה, קרוב משפחה? עדיין לא. אני חושב שאני מבין. טוב, אז אולי אני אזוז? למה? קצת צפוף אצלכם. אז אולי נעשה היום שיעור קצר. בסדר. מה נלמד היום? אולי נעשה conversation? שיחה חופשית. על איזה נושא? אולי על אהבה חופשית? אולי תספרי לי על עצמך. מה את רוצה לעשות כשתהיי גדולה? לתקן אופנועים! איך אומרים את זה באנגלית? נו. אני טיפשה, נכון? פוליש. אומרים שאנשים מאוהבים הם טיפשים. איך אומרים באנגלית מאוהב? In love. אתה in love? A little bit. Why? Never mind. נוכרי או איש זר זה stranger. כשיש סכנה, there is danger. אידיוט זה אידיוט, וטיפש זה סירי, כי רק אני יושב בבית כמו דבילי. נוקשה באנגלית. זה פדנטיק. רומנטי. הרי זה רומנטיק. אם רוצים לקנות, אז אומרים I buy it. ולא אתה היחידי אשר נשאר בבית. We love English. I love, we love. Yes, כן, כן, כמובן. ודווקא לא זה love. We love English. We love English. English, we love you. טוב, לצנוע זה פרשוטים, כשיש יריות there is shooting. סטריט זהו רחוב, וכיכר זה פלאס. וכל החבר'ה כבר נסעו ודאי לעזה. אישה נשואה, היא מיסס, הרבה נשיקות, many kisses, מינס זה דקה